להשלים משהו קטן משבוע שעבר, הבנו שצריך לגבי הברכה, שמברכים על כל דבר, צריך לדעת מה המנהג לאכול אותו, באיזו צורה. למשל, מי שאוכל בוטנים לא כלואים, דברך עליהם שהכל. ומי שאוכל פיסטוק, ו... לא כלואים, דברך עליו שהכל. או למשל, מי שאוכל לימון חי, דברך עליו שהכל. כן דרך לאכול אותו כמות שהוא. והולכים לפי מנהג המדינה. אבל למשל שקדים, אוכלים אותם גם חיים וגם כלואים. מברך על שניהם בורא פרי העץ. עכשיו, מה... אמרו לי שהיום התחיל להיכנס טרנד כזה במסעדות, באולמות, שמביאים כל מיני סלטים, למשל, של ירק בלבד. כמו למשל, עלים של פטרוזיליה, קצוצה עם ריחן, סתבלים את זה. אומרים שאצל הפרסים זה דבר מאוד מקובל, שזה מהמעד מקדמה דנה. עכשיו זה התחיל להיכנס במסעדות. עכשיו השאלה נשאלת, מה מברכים על זה? בואו נשאל שאלה, הרי רוב העולם בארץ ישראל, מה שנוהגים פה בארץ, לא נוהגים לאכול את הפטרוזיליה והכוסברה כמו שהיא חיה. משתמשים בה בשביל לשמש כתבלין, שהיא אשמה עצמה משמשת כתבלין שמערבים אותה בדברים אחרים, אבל לא אוכלים אותה חיה כמו שהיא. ומרן שולחן ערוך בסימן רש ד' כתב בפירוש. מה זה? כסבור. כסבור זה כוסברה. עוד דבר הוא כותב שם, שכחתי את השם, שאינו נאכל אלא על ידי תערובת, מברך עליו שהכל. כך כתב מרן בסימן רש ד' סעיף א'. ומזה למדנו שכל דבר שנוהגים לאכול אותו בתערובת, לא נוהגים לאכול אותו כמו שהוא, אפילו אם הוא נהנה ממנו, מברך עליו שהכל נהיה בדברו. לפי זה אדם שרוצה לאכול, אם יש איזה אדם שאוהב חריף מאוד, מסוגל לאכול פלפל חריף חי, או לקחת כפית של סחוג להכניס לפה שלו, הוא נהנה מזה. ודאי שלא יברך אלא שהכל, כי מנהג העולם לאכול את הסחוג או את הפלפל החריף ביחד עם לחם, לא נוהגים לאכול אותו כמו שהוא חי. לכן בכזה מקרה, כל דבר שבא לטעמה, כל דבר שבא על ידי תערובת, אם אתה אוכל אותו כמו שהוא חי, מברך עליו שהכל. אפילו אם הוא ירק בפני עצמו. כפי זה, כל זמן שזה לא נשתרש עדיין במנהג ארץ ישראל, נראה לי שמי שאוכל סלט ירק מהסוג הזה שאמרתי לכם קודם, פטרוזיליה, כוסברה, חריכן, בזיליקום וכדומה, דברים מהסוג הזה, שעושים איזה, עשו איזה סלט כמו שהוא, ואוכלים את הירק כמו שהוא חי, מברך עליו שהכל נהיה בדברו. טוב, עכשיו נבוא לדבר בעניין שלנו היום לגבי דבר שברכתו בורא פרי האדמה. מה נקרא אילן, מה נקרא צמח האדמה שמברכים עליו בורא פרי האדמה? הראש כותב מסכת ברכות, כל דבר שעושה פירות משנה לשנה נקרא עץ, אבל כל דבר שצריך לזרעו בכל שנה נקרא פרי הארץ. לפי הגדרה של הראש, מה אתה רוצה לדעת אם זה נקרא אילן? אם אתה לא צריך לזרוע אותו, זה נקרא אילן, לכל דבר. לפי זה, הבננה למשל, מברכים עליה בורא פרי העץ לפי הראש. למה? לא צריך לזרוע אותה מחדש מדי שנה. היא מוציאה פירות משנה לשנה. לפחות 3-4 שנים היא מוציאה פירות. אמרו שאחרי 4 שנים קורטים אותה בגלל שהפירות כבר מתחילים להיות גרועים. אבל בעיקרון היא מצמיחה פירות כמה שנים טובות. אז לפי הראש, כל דבר שלא צריך לזרוע אותו משנה לשנה, צריך לברך על הבורא פרי העץ. אבל הבית יוסף כתב, בתשובת הגאונים בלשון הזה, דהכי אמר גאון תני בתוספתא, כל שמוציא עלים מעיקרו, עשב הוא, וכל שמוציא עלים מעצו, עץ הוא. ואני מוזי זה בננות, כיוון דקנו עציו לגמרי, והדר פרי משורשיו, מברכים עליו, בורא פרי האדמה. מה לא היה קודם? Thank you.
טוב, אז ראינו בדברי הראש, שלפי הראש ההגדרה של פרי האדמה זה דבר שצריך לזרוע אותו משנה לשנה, ולעומת זה כל דבר שמוציא פירות יותר משנה אחת נקרא פירות העץ, וצריך לברך עליה בורא פרי העץ. לפי זה הבננה צריך לברך עליה בורא פרי העץ. אבל הבית יוסף מביא תשובות הגאונים, והגאונים כותבים שעל המאוזי הזה, זה בננה, צריך לברך עליו בורא פרי האדמה. מה הסברה? הרי לכאורה זה מוציא פירות משנה לשנה, לא צריך לזרוע אותו. נכון שלא צריך לזרוע אותו, אבל הוא מוציא ייחור חדש מדי שנה. איך זה עובד? הוא מוציא, יש לו גזע, הגזע מוציא ייחור, ועל הייחור הזה גדלים הפירות, הבננה. בשנה הבאה הוא מוציא ייחור ממקום אחר, ועל הייחור החדש גדלים הפירות של השנה הבאה. וכן על זה הדרך, כל שנה יוצא ייחור ממקום אחר, אבל הייחור של השנה שעברה, שנתנו עליו את הפירות, מתייבש, ובדרך כלל החקלאים גם גוזמים אותו, כדי שלא יפריע בשימור האנרגיה של העץ, אז לכן קורטים אותו, כדי שייצא איחור חדש. אז אם כן, זה נקרא שהפירות לא באים מאותם ענפים שהיו בשנה שעברה. הענפים הם חדשים. אז הוא לא שומר את הענפים שלו, אז הוא מחדש ענפים מדי שנה בשנה, ואותם ענפים חדשים מביאים פירות חדשים, לכן מברך על הבורא פרי האדמה. מה זה בורא פרי העץ לפי הגאונים? כאשר הענפים נשארים. יש אמנם נשירה של עלים, כמו הפירות שאנחנו מכירים, פירות הקיץ. יש נשירה של עלים, אבל הענף נשאר בשלמותו. לעומת זאת הבננה, הענף נחרט, הוא נובל. לכן ברכתו בורא פרי האדמה. בבקשה. קודם כל, עץ התמר לא מוציא את הפירות מהענפים. עץ התמר מוציא את הפירות מהגזע, אבל אין גזע חדש כל פעם. אותו גזע עצמו מוציא את הפירות משנה לשנה. זה עובד ככה, בבננה יש גזע, ומתוך הגזע יוצא איזה איחור לצד, ועל האיחור הזה גדלים הפירות. בשנה הבאה האיחור הזה נחרט ויוצא איחור חדש. לסיכום, פרי הבננה יש לנו ספק גדול מה מברכים עליו. לדעת הראש מברכים עליו בורא פרי העץ, לדעת הגאונים מברכים עליו בורא פרי האדמה. ככה מנהג, כולם יודעים שככה מנהג. הנה תראו מה כותב מרן השולחן ערוך, סימן ריש ג', על המאוזיש בורא פרי האדמה. הבעיה שיש לנו פה קושי מסוים. פה תראו מה כותב הרב אור לציון בשוט שלו. שוט אור לציון חלק ב', הערות פרק מ"ו. כותב הרב, ואין לומר שמרן כתב לברך בורא פרי האדמה רק מספק. שהרי אם ספק הוא אם הבננה הוא פרי העץ או פרי האדמה, אם כן יש לאוסרה משום עורלה, שהרי ספק עורלה בארץ ישראל, אסור, כמובן בשולחן ערוך יורה דעה, סימן רש צדיק ד' סעיף ח'. וכיוון שנהגו לברך בורא פרי האדמה, יש לומר שנהגו כן בתורת ודאי, ולכן לא אסרו משום עורלה, וכמו שנתבהר באורך במבוא הספר בענף ג' בכוחו של מנהג. ומשום כך, מי שטעה וברך בורא פרי העץ על פרי הבננה, חוזר המברך בורא פרי האדמה. מביא ראיה חזקה מאוד. השאלה שאנחנו נשאלים עכשיו, האם מה שמרן הכריע, מרן השולחן ערוך הכריע לברך על בננה בורא פרי האדמה, האם זה ודאי או ספק? כלומר, האם הוא הכריע מכוח ודאי או מכוח ספק? כי יש לנו כלל, כשיש לנו ספק אם זה אדמה או עץ, אומרים אדמה. אומר מה נפקא מינה אם זה מכוח ודאי או מכוח ספק? אביא לכם נפקא מינה פשוטה, כגון, אם בדיעבה אתה היית או ברכת על הבורא פרי העץ, אם יצאת או לא יצאת. אם נגיד שמרן השולחן ערוך הכריע שבננה דינו כבורא פרי האדמה, אז אם ברכת עץ על אדמה לא יצאת. אבל אם נגיד שמרן היה מסופק אם זה עץ או אדמה, וכל מה שהוא אמר אדמה זה מכוח ספק, אז ברור שבדיעבד אם ברכת עץ, בדיעבד יצאת. אומר הרב בן ציון אבא שאול בשו"ת אור לציון, יש לי הוכחה ברורה שלדעת מרן זה מוכרח
שבננה ברכתו אדמה מכוח ודאי ולא מכוח ספק. למה? שאם תמצא לומר שזה ספק, כלומר הבננה זה ספק, היה ספק אדמה. אם ככה, איך אנחנו אוכלים את הפירות שלו? הרי על הצד שהוא עץ, יש עליו דין אורלה. ואתם יודעים שכל מה שאנחנו אוכלים היום, פירות הבננה, אנחנו אוכלים אותם בעיקר בשלוש שנים הראשונות. אמרתי לכם קודם, אחרי ארבע שנים קורטים אותו כי הפירות נעשים גרועים. כל מה שאנחנו מקבלים היום בשוק, פירות של בננה, זה בעיקר השנה הראשונה, שנייה ושלישית. הרי זה עולה. מי יתיר לך לאכול את הפירות הללו? הרי זה עולה. מה תענה לי? זה לא בטוח שזה אילן. זה ספק אילן. טוב, מה הדין ספק עולה? יש הלכה מפורשת בשולחן ערוך סימן רשת הדגדלת. ספק עולה בארץ ישראל, ספק עולה אחמיר. אנחנו נמצאים ברוך השם בארץ ישראל. בארץ ישראל, ספק עולה לחומרה. אז איך אתה נוהג לאכול את הבננה? אלא התשובה היא מזה שאתה נוהג לאכול את הבננה, סימן שאנחנו החלטנו באופן מוחלט. שהחלטנו באופן מוחלט שבננה דינה כפרי האדמה, ולא כפרי עץ או ספק עץ. זה מוחלט שזה פרי האדמה. אז כמו שזה מוחלט לך שזה פרי האדמה לעניין זה שזה לא נקרא עולה, כך זה מוחלט לך לעניין זה שזה פרי האדמה, לעניין זה שאם ברכת על הבורא פרי העץ, לא יצאת ידי חובה. אלו דברי הרב בן ציון. וזה דברים של טעם. דברים של טעם הוא אומר, אין אפשר להתעלם ממנו. מה אתה אומר? מי אמר ש... אולי יש עורלה באמת שאסור לאכול שלוש שנים לפי הראש. אולי כן? אבל... זכינו שמורנו הרב חותני עליו השלום כתב תשובה על קושייתו של הרב בן ציון, והבאתי לכם אותה בתשובה ביביע עומר. תראו, נמצא שהמנהג שנהגו לברך בורא פרי האדמה הוא חפסק מרן השולחן ערוך הוא רק מכוח ספק, וממילא מובן שאם בדיעבד ברך בורא פרי העץ יצא שספק ברכות להקל. ומה שלא נהגו להחמיר בפרי הבננה משום עורלה, היי איך היא טעמה? שדברי הגאונים דברי קבלה הם, וספרתם מכרעת לחשב על כל פנים כדעת רוב הפוסקים, ולא החמירו בספק עולה בארץ ישראל, אלא בספק שקול, מה שאין כן בחיי גוונה. אומר לכם את התשובה שלו. הרב מיישב את הקושה של הרב בן ציון. אומר, אני אגיד לך, נכון שלפי הראש כמו שהוא העיר, אכן בננה אסור לאכול שלוש שנים, כדין תפוזים. כדין שזיפים, אין הבדל. אתה שואל אותי, מותר? אסור, לפי הראש אסור. אבל מי חולק על הראש? הגאונים. אומר, הגאונים כנגד הראש, גאונים היו קודמים לראש 300 שנה, 400 שנה. הגאונים כנגד הראש זה כמו רוב הפוסקים. זה כנגד רוב הפוסקים. כל מה שאנחנו מחמירים בעורלה, ספק העורלה בארץ ישראל להחמיר, זה כאשר הספק הוא ספק שקול. 50-50. אבל אם זה רוב שזה לא עורלה, מתירים בארץ ישראל. אז הוא אומר, כשהגאונים אומרים שהבננה ברכתו אדמה, אז יוצא שלפי הגאונים, בננה אין עליה עורלה. והגאונים נחשבים כמו רב הפוסקים. אז מן אתה נוקט להקל שזה לא נקרא עורלה. אבל כשאתה מדבר לעניין ברכות, בהלכות ברכות, אנחנו יודעים שאפילו כשיש רוב, עדיין נשאר ספק. גם הספק, ברכות להקל, אומרים, גם במקום שיש רוב. אז אפילו כשהגאונים אומרים שצריך לברך על הבננה בורא פרי האדמה, בכל מקום יש לנו דברי הראש, שברכתו עץ. לכן, לעניין עורלה לא חוששים, כי הגאונים הם רוב. אבל עניין ברכה חוששים לדברי הראש. לפי זה, אם אדם ברך על בננה בורא פרי העץ, בדיעבד יצא. אוסיף ואומר עוד דבר חשוב, אם אדם יש לו תפוח עץ ובננה לידו, ורוצה לאכול משניהם, והקדים וברך בורא פרי העץ על התפוח, לא יחזור ויברך בורא פרי האדמה על הבננה. למה? כי הרי ברכתי עץ על התפוח, ולפניי נמצאת הבננה. ולפי הראש, מה ברכתה? עץ. אז סוף סוף לפי הראש יצאתי ידי חובה. מה תטען? הגאונים? בסדר, ספק ברכות להקל. גם במקום שיש גאונים, אומרים ספק ברכות להקל. הכלל בידינו שאומרים, אתם יודעים, זוכרים מה שהבאתי לכם פעם, כשדיברנו בספירת העומר, הבאתי את השיעור הזה. אז דחמד כותב מערכת ברכות כלל יהוד, בשם תשובת הרשב"א. שהרשב"א אומר, אם יבואו 100 רבנים, אני מדבר על 100 רבנים בזמן הרשב"א, גדולי עולם, ראשונים כמלאכים, אם יבואו 100 רבנים, יאמרו לך שאתה צריך לברך. ורב אחד, מהגאונים, מהראשונים, יאמר לך לא צריך לברך,
אנחנו נוהגים לא לברך. יש לך מאה שאומרים שכן, לך אחר הרוב, זה רוב בדמים קר. לא, בברכות חוששים גם למיעוט. זה תשובת הרשב"א. וזו הסיבה שהספרדים במיוחד חששו מאוד בספק ברכות להקל. גם נגד מרן השולחן ערוך, תראו. מרן השולחן ערוך מכריע, עדיין, הנה מרן השולחן ערוך אמר, על המאוזיש מברך בורא פרי אדמה, נכון? מה אמרנו? בדיעבד אם ברך עץ יצא. וכן על זה הדרך, כל הזמן אנחנו לומדים ספק ברכות להקל אפילו נגד מרן. ספק ברכות להקל אפילו נגד מרן. למה? כיוון שבהלכות ברכות אנחנו חוששים למיעוט. אף על פי שמרן השולחן ערוך הוא בשבילנו מרא דארעא דישראל, בכל זאת חוששים למיעוט. ולכן במקרה שלנו לגבי ברך בורא פרי העץ על תפוח עץ ליד הבננה, לא יברך עליה יותר. אז מה התקנה? אם יש לו גם את זה וגם את זה, יעשה כוונה נגדית. דהיינו, כשאני מברך בורא פרי העץ על התפוח, יגיד אני מתכוון בברכה זו שלא לפתור את הבננה. או יקדים ויברך בורא פרי האדמה על הבננה, ואז יצאנו מכלל הספקות. אם אני אקדים ויברך עליה, אין לנו בעיה של ספק. אבל דבר אחד ברור, אם ברכתי באופן סתמי, בלי מחשבה מיוחדת, בורא פרי העץ על התפוח, לא יחזור ויברך על הבננה. למה? לדעת הראש יצאתי. ספק ברכות להקל. זה הסיכום ההלכתי בעניין הזה, ולגבי עורלה, התשובה היא למה לא חוששים לעורלה? בגלל שאנחנו סומכים על דעת הגאונים בעניין הזה. למה לא חוששים בעורלה בחצילים? אתם יודעים, גם חצילים, לכאורה חצילים, גם כן זה כמו עץ. מה? פסיפלורה. פסיפלורה, טוב, אז אני אגיד בקצרה כמה דברים שהם ספקות. פפאיה, פסיפלורה, זה בדיוק דומה, פפאיה ופסיפלורה דומה מאוד לאננס, דומים מאוד לבננה. וזה ספק עץ, ספק אדמה. ובכל זאת המנהג שלנו בכל הדברים הללו לברך עליהם בורא פרי האדמה. פסיפלורה בעצם, פסיפלורה ופפאיה גדל על עץ ממש. פסיפלורה זה מין מטפס כזה. הוא מוציא כל מיני שלוחות, מטפס, הוא מוציא פירות, ובלי הגבלה של זמן, הוא מוציא את זה כמה שנים טובות. וגם לא חוששים בזה, לא חוששים בזה לעניין של עורלה. אבל מברכים עליו אדמה. בדיעבד אם ברכת עליו עץ, יצאת ידי חובה. מה הטעם של פסיפלורה ופפאיה מברך אדמה? בגלל שגזעו חלול. הגזע של הפסיפלורה הוא רך מאוד, כמו קנה, כמו קנה, קנה סוף. באמצע אין עץ, אוויר. ודבר שגזעו חלול אמרו שזה לא נהוג שעץ גזעו חלול, אז יצאנו מהנחה שהוא נידון כמו פרי אדמה, ולכן מברך עליו אדמה, ולכן גם לא נוהג בו אורלה. למה בחצילים לא נוהג אורלה? אפילו שהחצילים בעצם נותן פירות רק שנתיים שלוש. וזה לכאורה גם כן עץ, נותן פירות שנתיים שלוש. התשובה היא, כתבו הפוסקים סברה נוספת בחצית. כל פרי שלא נותן יותר משלוש שנים פירות, בהכרח אין בו עורלה. כי התורה אמרה, שלוש שנים יהיה לכם, הרעילים לא יאכל, ולאחר מכן תאכל. בעצם התורה גילתה לנו שכל עץ נורמלי נותן פירות, גם שלוש וגם ארבע וגם חמש. אם ראית פרי שנותן, עץ שנותן רק שלוש, זה לא עורלה. אז זה התורה לא אסרה בעורלה. והחצילים נותן פחות משלוש, נתיים שלוש, זהו, לא יותר מזה, אחר כך הוא מת. לכן כל הפוסקים יתירו. היו רבנים, הוא אמר לכם, תצטרכו בברכי יוסף, היו רבנים שהיה להם, כל ימיהם לא נגעו בחצילים, פחדו בארץ ישראל בגלל חושש עורלה. אמרו, אין מי שמתיר, למה נתיר? סוף סוף זה כמו גבעול כזה, שהוא ספק אילן, וחששו לזה. אבל התשובה לזה, מה שאמרתי לכם קודם, שדבר שלא נותן יותר משלוש שנים, זה גם סברה. פסיפלורה ופפאיה זה גזעו חלול. גזע חלול גם כזה לא נידון כאילן. לכן מברכים בכולם אדמה. בדיעבד, ברכת עץ, יצאת ידי חובה. כן. חציל? מדי אדמה. כי אולי זה עץ. כי הוא נותן פירות יותר משנתיים. הוא נותן יותר מ... עוד הפעם, לפי הראש, לפי הראש צריך לברך עליו עץ. עוד הפעם, לפי הראש מה זה? כל דבר שעושה פירות משנה לשנה נקרא עץ. זה בדיוק חציל. חציל לפי הראש זה עץ. הוא נותן פירות משנה לשנה. אומרים שהחציל, הפירות שלו מתוקים בשנה הראשונה השנייה, בשנה השלישית מתחילים להיות מרים, בשנה הרביעית כבר לא ראוי לאכילה. בדרך כלל קורטים אותו בסוף שלוש שנים. או יש חקלאים שאפילו בתום שנתיים קורטים אותו. כי הפירות שלו טובים רק שנתיים.
אחר כך זה ממש ממש מר ולא מסחרי. בכל זאת זה הטעם הנוסף שיתרנו, אבל בדיעבד כל מה שאמרתי לכם עד עכשיו, בדיעבד אם ערכת בורא פרי העץ על הפירות הללו שמניתי, פפאיה, פסיפלורה, חציל ואננס, יצא ידי חובה. ואם היה לך פרי עץ לידו וברכת עליו, צריך לעשות כוונה נגדית. לא עשית כוונה נגדית, פתרת. טוב, עכשיו נבוא לדבר על הדבר השלישי שדיבר עליו מרן השולחן ערוך, עניין עצים קוצניים. כן. עצו ופירי השבים? כן. אז פלפל, אתה מתכוון פלפל חריף. לא מדבר על פלפל הצמחים הקטנים, פלפל מתוק, פלפל חריף אתה מדבר. פלפל חריף זה גדל השיח, והשיח שלו נשמר, אבל גם מברכים עליו בורא פרי האדמה. כי אם כי לא נוהגים לאכול אותו, כבר קודם אמרתי לך, שאם מי שאוכל אותו חי, מברך עליו שהכל, בגלל שהוא לא נוהגים לאכול אותו חי כמות שהוא. אבל בדיעבד אם ברך עליו עץ יצא, בדיעבד אם ברך עליו אדמה גם יצא. חתחילה יברך עליו שהכל. כן? כן, אמרתי קודם, לימון כמה שאין נוהגים לאכול אותו כמות שהוא חי, מברך עליו שהכל. מי שאוהב לאכול לימון יברך שהכל. גם בפורש בספר רב פעלים, הבן איש חי כותב בפירוש, לימון חי, מי שאוהב יברך שהכל. למה אין דרך העולם לאכול אותו כמות שהוא? טוב, מה זה מיני התד? הירושלמי מחדש חידוש, שכל דבר שאילן שיש לו קוצים, על הפרי שלו מברכים בורא פרי אדמה. תראו, התוספות במסכת ברכות מביא את הירושלמי, בואו נראה. הרב רבי מנחם הביא ראיה מירושלמי במסכת כלאיים, ומברכים על כל מיני דעתד בורא פרי האדמה. וכאמר אתם, ההגים והעתדים מין אילן הם, ואינם כלאיים בקרם. פריך, אלו הם מיני תשעים, הקונדס והעתד, ומשני תמן לברכה ואכל לכלאיים. כלל מה לעניין ברכה מיני דשאין, כלומר מברך על הבורא פרי האדמה. ומין בדברי הכל פרי זה שצריך לברך על הבורא פרי העץ, דנו גדל על התדים ועצו מתקיים משנה לשנה. טוב, ירושלמי כתוב שעץ, עץ גמור, אילן גמור, אבל שהוא קוצני, על הפירות של הקוצים שגדלים על, על העץ הקוצני מברכים בורא פרי האדמה. טוב, אבל לכאורה אתם מיד מנסים להשוות את זה לפרי הצבר, הסברס מה שקוראים, צריך לברך על הבורא פרי אדמה כי זה פרי קוצני. אבל תראו מה כותב הברכי יוסף הרב חידה. הרב חידה כותב בסימן רשבית, על הסברס מברך בורא פרי העץ, הרב פרי האדמה, והסכים עמו הרב קריית מלך רב, שני גדולי הדור בדורו של מרא, של הרמה, של הרב חידה, שכתבו לה שעל הסברס מברך בורא פרי העץ. השאלה נשאלת, למה לא חוששים לדברי הירושלמי? הרי הירושלמי אמר שעל מיני עתד מברך בורא פרי האדמה, אז צריך לברך עליו בורא פרי האדמה. הצלח במסכת ברכות דף מ' כותב ככה על דברי התוספות האלה, ונראה דגם הרב רבי מנחם מודה שאם ברך על העתד בורא פרי העץ, יצא, שהרי בוודאי יעצו, אלא שאינו חשוב שיוקבע לו ברכה חשובה, ואין צריך לברך עליו בורא פרי העץ. אבל אם ברך ועץ, ודאי יצא. כלומר, הצלח מחדש בדברי התוספות, שכל מה שהתוספות אמר בשם רבי מנחם, שעל מיני עתד בשם הירושלמי מברך בורא פרי האדמה, כל זה מדובר לעניין לכתחילה שצריך לברך על הבורא פרי האדמה. מה הדין בדיעבד אם ברך על הבורא פרי העץ? ודאי יצא. למה? כי סוף סוף זה גדל על עץ. אלא מה, הירושלמי הבין שפרי כזה שהוא קוצני, הוא לא חשוב כדי לברך על הבורא פרי העץ, כי בדרך כלל פרי קוצני הוא פשוט, הוא כמו פרי סרק, עץ פרק, עץ סרק, אילן סרק. אבל חתחילה אם ברכת עליו עץ יצאת. לפי זה, אם גם רבנו מנחם סובר שאם ברכת בורא פרי העץ יצאת ידי חובה, לכן אין בזה דין ספק ברכות להקל. כי כל מה שאנחנו אומרים ספק ברכות להקל הוא רק כאשר המחלוקת היא חזיתית. זה אומר שאם ברכת בורא פרי האדמה יצאת, ואם ברכת עץ לא יצאת. לכן אני אומר תברך על הבורא פרי האדמה. אבל אם גם המן דאמר שאומר שצריך לברך על הבורא פרי האדמה, מודה שאם ברכת עץ יצאת ידי חובה, אין בזה דין של ספק ברכות להקל. עד הרבה תעשה כדינו. נראה מה קודם המגן אברהם, עמוד מספר 2,
נראה לי באותם הגדלים על האילן ומברך בורא פרי האדמה משום דלא נגמר פירות, או שאינה מכר הפרי, אם ברך בורא פרי העץ יצא. אתם יודעים שכתוב בגמרא, עץ הצלף, אחרי נפסק בשולחן ערוך סימן רש ב', עץ הצלף יש לו פרי עיקרי, פרי משני. על הפרי העיקרי מברך בורא פרי העץ, ועל הפרי המשני מברך בורא פרי האדמה. זה לשון הגמרא, וכן נפסק בשולחן ערוך. אנחנו לא יודעים היום מה זה הצלף התלמודי. לא, הצלף התלמודי זה לא הצלף שלנו היום. הצלף התלמודי היו בו ארבעה סוגי פירות. ארבעה סוגים היה בו. ופרי עיקרי ושלושה פירות משניים. טוב, גם עלים היו אוכלים את העלים שלו. גם עלים היו אוכלים, על העלים היה מברך בורא פרי אדמה. בקיצור, אז זה כתוב בשולחן ארוך. אומר המגן אברהם, אם אדם לוקח את אותם עלים, או את אותם כפריסים, היה לו פרי שנקרא כפריסים. הכפריסים של הצלף, פרקתו אדמה, כי הוא לא עיקר הפרי. אם אתה לוקח את הכפריסים ומברך על הבורא פרי העץ, יצאת ידי חובה. למה? סוף סוף הוא גדל על העץ. כלומר, גם בדבר שגדל על העץ, ונפסקה לו הלכה לברך על הבורא פרי האדמה, אבל אם ברכת על הבורא פרי העץ, יצאת. לפי זה, גם לשיטת רבנו מנחם, שסובר שעל מיני עתד לברך בורא פרי האדמה, גם הוא מודה שאם ברכתי על העתד בורא פרי העץ, יצאתי ידי חובה. לכן, לפי זה, פה במקרה של הסברס, פשוט שאפשר לברך בורא פרי העץ. אני לא הבאתי לכם עוד רבנים, בגלל שלא הבאתי, זה לא נמצא פה בשוט, פרויקט השוט של בר אילן, אבל אני רוצה שתדעו שהמורנו הרב מביא הרבה הרבה מרבני הספרדים, בשוטים שלהם שהעידו שמנהג ארץ ישראל היה לברך על הסברס בורא פרי העץ, ולא חששו בכלל לדברי הירושלמי לעניין מיני עתד. והם כותבים למה? כל מה שהירושלמי דיבר על עץ שהוא קוצני, שמברך עליו בורא פרי האדמה, הוא מדבר בעץ קוצני, כמו שדיברתי קודם, שהוא עץ שרק, שהפרי שלו לא טעים, הפרי שלו לא חשוב, אבל עץ קוצני, שהפרי שלו טעים ומשובח, כמו הסברס, כך הוא כותב, שפריו משובח וטעים, ברור שברכתו בורא פרי העץ גם לדעת הירושלמי. כך כותב הרב בשם גדולי הפוסקים הספרדים. אז כשאני לוקח את כל המכלול של הספקות, א', דעת הסוברים שצריך לברך על הבורא פרי העץ, וגם הסברה השנייה שהבאתי לכם בשם הצלח והתוספות והמגן אברהם, שאפילו לדעת רבנו מנחם שמברך על הבורא פרי האדמה, אם ברך על הבורא פרי העץ יצא, לכן עדיף לברך בורא פרי העץ ולא לחשוש לספק ברכות להקל, כי כולם מודים שאם ברכתי עץ יצאתי ידי חובה. עכשיו נבוא לדבר על השאלה מה הדין פירות של ענני סרק. מרן השולחן ערוך כתב על פירות שמוציאים ענני סרק שהכל, בסימן רש ג', וגם בסעיף ה' כתב, בני עשה, אף על גב דה בשלם והביון כפירות, אינו מברך אלא שהכל. מה זה בני עשה? יש אומרים שלוקחים את הענבים של ההדס, ומבשלים, הם מרים כלענה, אפשר לאכול אותם. הם מבשלים אותם בריכוח מסוים, ויצא מזה איזה טעם. טוב, אנשים אהבו את זה. טוב, רוצה לאכול את זה, מה מברך עליו? מברך עליו שהכל. למה? הדס לא נידון כעץ פרי. אף אחד לא אמר לי שהדס הוא עץ פרי. אבל בכל זאת, יש לו איזה משהו כזה קטן, כמו הדסים, כמו ענבים קטנים כאלה, שהם מרים מאוד. ניסה, עשית ממנו, בישלת אותו בסוכר ודבש, ויצא לך מזה משהו, דבר ראוי לאכילה, אתה מברך עליו רק שהכל נהיה בדברו. זה נקרא אילני סרק. לכן דבר שהוא דגדל מאילני סרק, אינו מברך אלא שהכל. כמה רן השולחן ערוך בסימן רש ד' חוזר על ההלכה הזו, ועל איסבד דברה שאינם מזרעים, מברך שהכל. אתם יודעים, ילדים אוהבים למצוא כל מיני עשבים כאלה שאוכלים אותם, אתם מכירים. חמצוצים יש דבר כזה שנקרא. גם בזמנכם יש דבר כזה או כבר לא? ויש דבר כזה שנקרא לחם ערבי. מכירים? הילדים אוהבים את זה לפעמים, ככה נמצאים בתוך הטבע אז אוכלים את זה. טוב, מה מברך על זה? צריך לברך, אם הוא נהנה צריך לברך. מה מברך על זה? שהכל נהיה בדברו. לכן זה גדל על הקרקע, או אפילו אם זה גדל על אילן. גם דבר שגדל על אילן. אם זה אילן סרק, שמוציא איזה דבר שלא מחשיבים אותו כאוכל, ואתה החלטת לאכול אותו, ברך עליו שהכל נהיה בדברו. דבר שלא נזרע במכוון על ידי אדם, אלא הכל גדל בצורה פראית, בטבע, מטבעו, מעצמו, אין מברך עליו אלא בורא פרי, שהכל נהיה בדברו. ברכי יוסף כותב ככה, רב חידה כותב,
על פירות שמוציאים אילני סרק שהכל. והאריז הצל היה מברך בורא פרי העץ, וכן נעמה הדבר. כך נוהגים, כך כותב אבר כסף, נגד מרן, מכוח דברי הארי הקדוש. הבן ישחי כותב כנל, פירות אילני סרק שאין בברכה שאין נזרעים בידי אדם, מברך בורא פרי העץ. והוא הדין, אסבד דברה, שאין נזרעים על ידי אדם, יברך בורא פרי האדמה. כן הוא סברת רבנו הארי וכן עיקר. דלוקה פוסקים בסביר עליה על זה ועל זה יברך שהכל. כמובן כל פעם שיש לנו מחלוקת בין הארי הקדוש לבין מרן, הבן ישחי תמיד יכריע כדברי הארי, זה הכלל אצלו. כי הוא הלך לפי המקובלים. אבל אם יהיה לנו עכשיו, אנחנו שלא עושים כדברי המקובלים, אנחנו הולכים לפי הפשט. אז אם יש לנו עכשיו, כמו שאמרתי, חמצוצים ולחם ערבי וכדומה, מברך עליו שהכל, כדברי מרן, סוף סוף זה מרן. יש לנו שאלה, מה קורה, מה מברכים היום על צנוברים? יש אומרים שצנוברים גדלים גם כן באילנות שמוציאים את האצטרובלים, בתוך האצטרובל, וזה אילן סרק. היום, אבל מצד שני, הצנוברים היום זה פרי יקר מאוד, מוכרים אותו יקר מאוד. הוא גם מאכל טעים מאוד, ויוקרתי, אתה לא יכול להשוות את זה לחמצוצים ודברים אחרים. אז לפי זה מה צריך לברך עליו? בוא נראה, אני עוד מעט יענה לך, נראה מה כותב התז. התז כותב ככה, ונראה לי, זה לא אמר כאן, אלא במינים גרועים הרגילים להיות בעץ היער, כגון תפוחים קטנים ואגסים קטנים, והוא עדין בני אסה, שהם אינם ראויים לאכילה כשהם חיים, אין לברך עליהם אלא שהכל אפילו הם בשלם. אבל תותים, כשהם שועים הרבה על הסנים ומתבשלים, הם טובים לאוכלם חיים. והנה בכל יום אנחנו מברכים בורא פרי העץ, על אגוזים קטנים הנלקטים מעצי היער. כך נראה לעניות דעתי. טוב, אז בא התז ופותר לנו את התעלומה, ואומר, תשמע, זה לא באופן מוחלט, שכל דבר שגדל באופן טבעי, מלאכותי, באופן טבעי מעצמו, מברכים עליו שהכל. תלוי ברמה, ברמת הטעם. תלוי אם זה באמת דבר טעים מאוד או שזה נאכל בדיעבד. מה שאמר מרן שעל יסבד דברה מברך שהכל, מה שאמר מרן שבני אסה מברך שהכל, כי בין שבאמת זה לא דבר אכילה. זה כזה בדיעבד של בדיעבד, עשית מזה דבר מאכל, אבל זה לא ממש אוכל. פה אתה מברך עליו שהכל. אבל אם זה דברים טעימים מאוד, אז בוודאי שצריך לברך עליו בורא פרי העץ. אפילו שזה גדל, באופן טבעי. לפי זה גם אנחנו מחזקים את הפסק שאמרנו קודם לגבי הסברס. גם הסברס, היום מגדלים כבר סברס, עושים מזה ממש מסחר, אבל בזמנו שלא היו מגדלים, גם אז היה צריך לברך על הבורא פרי העץ. אל תאמר לי זה אילני סרק, זה גדל מאליו. יכול להיות שזה גדל מאליו, אז מה? אבל זה פרי טעים, כיוון שזה פרי טעים, ברכתו בורא פרי העץ. רגע, אני אענה לכם מיד, נגמור עוד קטע. בוא, מגן אברהם כותב, כן הדברים האלה שאמרתי, אילני סרק שהכל, דלא חשיבי לברך עליהם בורא פרי העץ, דעץ בעל מהו. אבל דבר שטוב לאכילה, כמו אותם שכתבתי לאל, פרי גמור. ואף על פי שהם גדלים על אילני סרק, כמו שכתבתי לאל. בעצם הוא משתמש באותה סברה שכתב התז. בספר בהג, בספר האשכול, מביאים את הצנובר, וזה מוזכר את זה מפורש. והני צנובר, פרה דארוזה מינו. ארוזה זה כוונה ארז, אני חושב. בורא פרי העץ, כותב בפירוש ברכתו בורא פרי העץ. גם ספר האשכול כותב, והני צנובר, פרי דארזה הינון ופרי העץ. וגם הם מודיעים שצריך לברך על אילני סרק שהכל נהיה בדברו. אלא מה התשובה? כמו שכתב מגן אברהם ותז, תלוי ברמה של הפרי. אם זה פרי בדיעבד שבקושי נאכל ואוכלים אותו בשעת הדחק, או פרי חשוב וטעים. אם זה פרי חשוב וטעים, לא אכפת לי איך הוא גדל. גדל טבעי, ספונטני, או שהוא גדל באופן מלאכותי, זה לא משנה בכלל. ברגע שהוא טעים, ברכתו עץ. ואם זה אדמה, ברכתו אדמה. אבל אם זה דבר שנאכל בשעת הדחק, ובקושי נאכל, אז זה מברכים שהכל. בבקשה. לא רצית לשאול? כן, בבקשה. נכון, כן. תארו לעצמכם שיתחילו להביא בסופר את הלחם הערבי הזה, ימכרו אותו במשקל. הכל תלוי באיזה קריזה של אנשים, איזה שף אחד יחליט שזה משהו טוב, ויעשה איזה פרסומת. כל הישראלים נגררים אחריו, כמו צון אחרי הרועה הטיפש, ויגידו, הוא אמר, זה טעים, לא משנה.
אז מלא התחילו לקנות את זה, אז מלא יברכו עליו בורא פרי העץ, אין ברירה, או בורא פרי אדמה, לפי העניין. בעצם, כבר אמרתי לכם קודם, שבהלכות ברכות, חוץ מדין עיקר ותפל, המדינה קובעת. מנהג המדינה קובע. איפה שאתה נמצא ואיפה שאתה מתגורר. למשל, דיברתי מקודם על הסלט ירק. אז בפרס, למשל, בפרס, היהודים הפרסים היו מברכים על זה בורא פרי אדמה. כי הם נוהגים לאכול ארוחת ירק. צלחת שלמה של ירק. סיפר לי איזה שף שהוא עשה חתונה, הגיע אליו שיח חתונה. בבוקר החתונה הגיע אבא של החתן. מביא לו 20 ארגזים של, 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 של ירק, של גוש קטיף. מה אני אעשה עם זה? אומר לו, תעשה מזה סלטים. הוא לא, זה היה חלק חוץ מהתפריט, כי בתפריט שלו, זה, כמה שזה היה חסר בתפריט, הם פרסים, הם פרסים, אז היה חסר להם להביא סלט אמיתי מהבית. אז הוא היה הכין לכולם צלחות, נכנס באמצע החתונה, כולם מבלים, כמו עיזים, אוכלים ירק. זה מנטליות של העדה הזאת. אז בבית לשיטתם, כשהם בחוץ לארץ, צריך לברך על זה בורא פרי אדמה, כי זה מנהגם. אבל בארץ ישראל הולכים אחר מנהג המדינה. מנהג המדינה לא לאכול את זה כמו שהוא חי, אלא הוא משמש כתבלין. אז מברך עליו שהכל נהיה בדברו. אותו דבר גם לעניין הפרי החשוב. אז הבא שהסברס, צנוברים, אל תאמר לי, כתבת את זה בחוץ, מאיזה עץ שיש לו יצרובלים, ותגיד לי שזה נקרא אילן סרק. זה לא משנה, כיוון שזה צנובר, זה פרי חשוב, טעים ויקר, ברכתו בורא פרי העץ. לעומת זאת, הדברים האחרים שאמרנו, שהם דברים פשוטים יותר, ואינם חשובים, ברכתם שהכל. לא, לא דיברתי על חסה. חסה נאכל כמו שהוא חי. דיברתי על פטרוזיליה, כוסברה, ריחן, נענה, בדיוק, נענה חי, בדיוק. אוכלים נענה חיה, קוצצים אותה, שמים לימון ואוכלים. טוב, אנחנו לא רגילים בזה. אבל הם רגילים בזה, אמרת, גם הם צריכים לברך שהכל, למה הולכים אחר מנהג המדינה? בארץ ישראל זה לא נהוג? אמרנו, בטלה דעתם. גם מי שאוכל ככה מברך שהכל, הולכים אחר מנהג המדינה, אמרתי שבהלכות ברכות, חוץ מדין עיקר ותפל, כשאנחנו נגיע לדין עיקר ותפל אנחנו נדבר על זה, חוץ מדין עיקר ותפל, בהלכות ברכות הולכים אחר מנהג המדינה. מנהג? וזה לא משנה איפה אתה נמצא, זה יהודים או גויים, זה לא משנה, אתה נמצא בחוץ לארץ עם גויים, אז המנהג באותו מקום קובע. איפה? למה לא? טוב, זה ברור, זה פשוט, כי זה שבאמת הוא נחשב. לא טעים להם זה עניין אחר, אבל דרך אגב, הלכה שמישהו שותה ולא טעים לו בכלל, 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 הוא באמת פטור מברכה. כי הוא צריך ליהנות, אי אפשר לכפות עליך הנאה. אם חברך נהנה ואתה לא נהנה, יש לך בעיה, אתה לא צריך לברך. טוב, נמשיך הלאה. עמוד מספר 3. מרן השולחן ערוך בסימן רשדה לעת כותב, כל האוכלים והמשקים שאדם אוכל ושותה לרפואה, אם טעמם טוב ואחך נהנה מהם, מברך עליהם תחילה וסוף. טוב, אז קודם כל החידוש הוא שאפילו אם אתה לא אוכל לצורך אכילה, אלא אתה אוכל לצורך רפואה, גם אז צריך לברך עליהם. תאמרו לי מה החידוש? זה פשוט, הוא נהנה. יש בזה חידוש. הרי מרן השולחן ערוך כותב במקום אחר, המתאמת אינה צריכה ברכה. מה היא מתאמת? אדם שמבשל ורוצה לטעום האם הבישול שלו הצליח, בשל כהלכה, התבשל כהלכה או לא, האם הוא מטובל כהלכה או לא, אז מותר לו לטעום ולא יברך. לא רק שהוא לא יברך, אלא אסור לו לברך. כלשהו טועם בשביל לדעת אם זה ראוי או לא ראוי, לא יברך. כנעל אותו הדבר, אדם שנמצא במקום שרוצים לקנות דבר מסוים על האכילה, נותנים לו לטעום כדי לדעת אם לקנות או לא לקנות. טועם כדי לדעת אם לקנות, זו המטרה שלו, אין לו מטרה לאכילה. המטרה שלו לטעימה בלבד, לא צריך לברך. אם הוא מברך זו ברכה לבטלה. ולא צריך להוציא את זה מפי. גם אם הוא בולע, עד כזית, חז"ל אמרו לא צריך לברך. ואם אדם שותה, למשל אדם שותה נמצא בחנות יינות, נותנים לו לטעום מהיינות כדי לדעת אם לקנות או לא לקנות, אז כשהוא טועם ולוגם לגימה אחת בשביל לטעום, פטור מלברך עליו. זה הדין. למה? כי חז"ל תקנו ברכה רק כאשר הכוונה שלך לאכילה היא בשביל אכילה.
זו המטרה. הולכים בתר הכוונה, אל מלאכת מחשבת עשרה תורה. מתי התורה, מתי חכמים קריבו אותי לברך ברכה, ברכת הנהנים? כאשר אני מברך, כאשר אני אוכל ומתכוון לאכול. אבל אם אני מתכוון למדוד את הדבר הזה, אם זה ראוי או לא ראוי, אם אני אקנה ממנו או לא אקנה ממנו, בכזה מקרה לא מברך. זו הלכה מפורשת. היה מקום להגיד אותו דבר לגבי רפואה. אדם שנוטל דבר מאכל שכל מטרתו בשביל רפואה. הרופא אמר לו לאכול משהו מסוים. אפילו שהוא נהנה מזה, אבל כל מטרתו היא בשביל לאכול, לא רק בשביל הרפואה, היה מקום להגיד ובכל זאת, אבל סוף סוף אתה מתכוון לאכול, וזו המטרה שלך באכילה, אז אם יש לך הנאה, צריך לברך עליו. כמובן, הברכה היא בהתאם, לא מברך רק בורא פרי אדם, תלוי. אם למשל, הרופא אמר לו לאכול פטרוזיליה, חיה, והוא אוכל פטרוזיליה חיה, וזוכר לו שהכל נהיה מדברו, בגלל שאין מנהג, זה כבר עניין אחר. טוב, וזה מה שכותב המרן בסעיף י' א', וכל מרקחת. מה? אתה שואל למה? אתה שואל זכרה דומה למתאמת. אז אני שכנעתי אותך, אני אומר בצד השני. המשנה ברורה שואל את השאלה שלך, אז הוא אומר סוף סוף מתכוון לאכול. הוא אומר במתאמת הוא לא מתכוון לאכול, אין לו עניין שזה ייכנס לו לבטן, כל המטרה היא טעימה. אז למה הוא בולע? כדי לא להוציא, לא נעים לו להוציא. מבין? אבל פה ברפואה כן יש לו עניין לאכול, כי כל המטרה של הרפואה זה לא הטעימה. מה המטרה של הרפואה? שזה נכנס בגוף. אז הוא אומר, יש לך מטרה שזה ייכנס בגוף, וגם אתה נהנה, אז מברך עליו. ככה מתרץ המשנה ברורה. מרן כותב, הרמ"א כותב את זה בסעיף י"א, בכל מרקחת שאין בריאים רגילים לו, אלא לרפואה, מברך עליו שהכל. טוב, פה הרמ"א מחדש חידוש. שאם אדם נוטל דבר מאכל לצורך רפואה בלבד, וכולם רגילים בו לצורך רפואה, אפילו אם הוא טעים, מברך עליו שהכל, כאילו הברכה שלו יורדת, צונחת. אם זה פרי שכל מטרתו לצורך רפואה, ברכתו שהכל. אבל, תראו מה כותב המשנה ברורה, בהם בבדק הבית, שכתב, בדק הבית זה הערות של הבית יוסף על עצמו, שכתב במהדורה שנייה כשהוא כתב את הבית יוסף, שרוב הפוסקים חולקים על זה, וכן הסכימו האחרונים, שצריך לברך על הברכה הראויה לו, כיוון שעל כל פנים נהנהו, לסיכום ההלכה, זה לא כמו שכתב הרמ"א, וגם המשנה ברורה כתב את זה, גם לדעת האשכנזים. דבר שאוכל, אדם שאוכל דבר מאכל לצורך רפואה, לברך, אם זה טעים לו, לברך את הברכה הראויה לו, ולא יורד בדרגה מעץ או אדמה לשעקול, לא כמו שכתב הבית יוסף בשם הראש, אלא הלכה כדעת רוב הראשונים, כמו שחזר בו הבית יוסף בבדק הבית. וכך אלו האחרונים האשכנזים גם כן, ולכן הלכה בזה אין מחלוקת, גם לדעת המשנה ברורה, מברך את הברכה הראויה שלו. עכשיו נבוא לדבר על השאלה, מה הדין מי שאוכל דבר איסור לצורך רפואה, או סתם אכל דבר איסור שלא לצורך רפואה. הדבר ברור, שאסור לאדם לברך על דבר איסור, בין אם זה אסור מדרבנן, בין אם זה אסור מדאורייתא. כמו למשל, אדם שבטעות אכל בתענית, לא מדבר על אדם שמותר לו לאכול בתענית מחמת חולי, מי שמותר לו לאכול בתענית מחמת חולי, בוודאי שמברך. אני מדבר על אחד שטעה, אכל, בדרך כלל לא מצינו אדם יהודי ירד שמיים שמברך ממש, שיעבור על איסור דרבנן של אכילה בתענית, קצת מוזר. אבל בוא נדבר על אחד שקרתה לו תקלה, ולא מסים, הכניס משהו לפיו, טוב יאללה, נהניתי, מה אני אעשה? ועכשיו אני צריך לברך ברכה אחרונה. יברך ברכה אחרונה או לא? תשובה לא יברך. למה? עברת על איסור, היום תענית. למה אכלת? עברת על איסור, לא תברך ברכה אחרונה. יש מקום להגיד שכן צריך, אנחנו מיד נראה את זה בהמשך, אבל בעיקרון צריך לדעת שאדם לא מברך לא ברכה ראשונה ולא ברכה אחרונה, בכל דבר שהוא עבר בו איסור, קל וחומר אם זה איסור דאורייתא, וגם אם זה איסור דרבנן. כמו למשל, חלב עקום, לא אפקת חלב עקום, בשוקולדים כתוב אפקת חלב עקום, אפקת חלב עקום מותרת מצד הדין, לא מדבר על זה, מה שהרבנות סומכת על יותר בגלל שזה באמת מותר, אני מדבר על חלב עקום, חלב ממש, שנחלב על ידי גוי, ואתה יודע שזה חלב פרה, אבל לא היה ישראל עומד על גביו, חלב הזה אסור בשתייה, מדרבנן, מי ששותה אותו עובר בכמה איסורים, קודם כל עובר על איסור דרבנן,
בית גם אסור לו לברך, אם הוא ברך על זה הוא עבר באיסור נוסף, ברכה לבטלה. ברכה ראשונה לבטלה, ברכה אחרונה לבטלה. כן. חפצה או גברה. אנחנו מיד נראה, קודם כל לעניין ברכות לא, אבל יש הבדל. תראה מיד, יש הבדל. כן? מה? הרב פיינשטיין מתיר, אני אסביר. גרות משה מתיר היום, בגלל שהוא טוען שהיום, במשל בארצות הברית, יודעים בוודאות גמורה, בגלל שיש פחד של משרד הבריאות ומשרד החקלאות, שלא ימהלו את החלב בחלב אחר. אלא החלב הוא על טהרת החלב של הפרה. לכן אין את הגזרה של חזל. הרי מה חזל גזרו? חזל גזרו שמה יערב בו, בתוך החלב הזה, חלב של גמל, חלב של חמור וכדומה. זה הטעם. אבל היום שאתה יודע בוודאות שלא לא יערב, לכן מותר. אבל הוא היחיד בדבר. אז זה רוב הפוסקים חולקים עליו. כמובן ש... אז אתה שואל אותי מה הדין בדיעבד היום ברך, אם ברך ברכה האחרונה או לא. כן? אני הייתי אומר לא לברך. ספק ברכות להקל, הצד השני גם. ספק ברכה לבטלה זה. מה הבעיה? שאתה עובר על איסור, לפי שיטת רמה של פיינשטיין, אתה עובר על איסור שאתה נהנה בעולם הזה בו ברכה, נכון? אבל לפי שיטת רוב הפוסקים שחולקים עליו, שזה איסור, אם אתה מברך, אתה עובר באיסור הרבה יותר חמור. איסור לא תישא שם השם אלוקיך לשווא. למה כל כך הספרדים פוחדים מעניין ספק ברכות להקל? אני אסביר לך, כי אתה מעמיד דבר מול דבר. אלטרנטיבה היא לאכול בלי ברכה. טוב, אכלת בלי ברכה זה איסור. הנהנה מהעולם הזה בלא ברכה זה עבר האיסור, בוודאי, לא מזלזל בזה. אבל זה אחד חלקי אלף, ולעומת האיסור להזכיר שם שמיים לבטלה. מי שמזכיר שם שמיים לבטלה, עוונו היום ונורא. המרן השולחן ערוך בסוף סימן רשדלת כותב, המברך ברכה שאינה צריכה, עובר הלא תישא השם, השם אלוקיך לשווא. תוספות סוברים שזה רק איסור דרבנן, אבל מרן השולחן ערוך כותב, אתה יודע שמרן השולחן ערוך, בשולחן ערוך, לא מצוי שמרן מביא פסוקים. עובר, לא תיסע. למה בהלכות שבת הוא לא כותב, עובר, לא תבערו אש בכל מושבותיכם? זה לא מצוי. מרן השולחן ערוך אומר, מותר, אסור, ייזהר, יש להיזהר, ירא שמיים, כדאי להחמיר. הוא לא מביא פסוקים, זה לא מתאים לו. זה מתאים להרמב״ם. אבל זה לא מתאים למרן, פה הוא חרג מהרגלו, כדי ללמד אותך, אל תחשוב שאם אדם מברך ברכה שאינה צריכה, זה רק איסור דרבנן, אל תחשוב, אלא אני סובר שזה איסור דאורייתא, ואיזה איסור דאורייתא? לא תישא שם השם אלוקיך לשווא, זה אותו לא תישא, הדיברה הרביעית שיש לנו, שעליה כתוב בגמרא במסכת מגילה, כשהקדוש ברוך הוא אמר את הדיברה הזו, הזדעזע ארץ ישראל, 400 פרסה, על 400 פרסה. למה ארץ ישראל הזדעזר? כי ארץ ישראל ידע שעם ישראל לא יכול לעמוד בזה. זה פשוט כביכול דבר שאי אפשר לעמוד בו. איזה גזרה אתה מטיל על הציבור? צעקה ארץ ישראל להקדוש ברוך הוא. שלא יהיה פעם אחת שלא יזכיר שם שמיים לבטלה, ואתה מצד אחד אומר לו לברך, לברך, לברך. בגלל זה הזדעזר ארץ ישראל. תשים לב, בכל הדיברות האחרות, ארץ ישראל הייתה שוות נפש לדיברות. חוץ מהדיברה הזו. ללמד אותך כמה חמור עניין הזה של הזכרת שם שמיים, ומרן רוצה לומר לך, זה לא כתוספות, שאחד שמזכיר שם שמיים לבטלה, עובר בלא תיסה, לכן, תמיד תמיד צריכים לעשות שכר מצווה כנגד הפסדה, שכר מצווה כנגד עבירה. מה האלטרנטיבה? לא לברך, טוב, תהנה מהעולם הזה בלא ברכה, זה איסור, אבל לברך, עבונו היום, זה הזכרת שם שמיים לבטלה, לכן. פה במצב שלנו, נגיד אדם ששתה חלב של ארצות הברית, שלפי שיטת רמה של פיינשטיין הוא מותר בשתייה. בסדר. אבל לפי שיטת רוב הפוסקים הוא אסור בשתייה, ואנחנו נוהגים להחביר. פה השאלה אם אני אברך על הבורא נפשות או לא אברך על הבורא נפשות. אז פה הספק הזה מביא לי לספק דאורייתא כבר. אם זה כבר שאלה, אם היה שאלה רק לגבי המשקיע עצמו עוד מילא. אבל פה זה שאלה האם אני יכול לברך או לא יכול לברך. אז אני אומר שב ואל תעשה עדיף, אל תברך. אתה לא מברך, מה עברת? נהנה מהעולם הזה בלא ברכה. אבל כשאתה מברך, מה עברת? עברת לא תיסה, הרבה יותר חמור. נכון? בוודאי, לא רק... אני אמרתי, בוודאי, בוודאי, אני רק דיברתי... נכון. טוב.
מרן כתב, כל ברכה שאין בשם המלכות אינה ברכה. ציטטה מדברי חז"ל. אז אתה שואל אותי אם יש עניין. כלום, זה לא ברכה. זה לא ברכה. הפוך, לפי שיטת הרמב״ם, אחד שמהרהר ברכה בליבו, ומהרהר ברוך אתה השם, השם בראש שלו, אלוקנו, מלך העולם, לפי שיטת הרמב״ם הרהור כדיבור. אז לפי שיטת הרמב״ם, היחיד אמנם, הפוך, אם אתה מהרהר, זה כמו שברכת. כי יש לך הרהור כדיבור. אז אחד שאומר ברוך, שהכל נהיה בדברו, אינה ברכה. זה הלשון בשולחן ערוך. כל מברך ברכה בלא שום ממלכות, אינה ברכה. כמו שלא אמרת כלום. אז מה יש לדון? לא אמרת כלום. זה נותן, למשל בתפילת הדרך, זה נותן שאדם לפחות מתפלל. אדם שיש לו תפילת הדרך והוא מסופק, אם הוא עובר 72 דקות מחוץ לעיר או לא, אז הוא אומר, תגיד, בלי שום מלכות, לפחות תתפלל. זה מה שזה נותן. אבל ברכה בלי שום מלכות זה לא נותן. או זה נותן רגש קצת, התחזקות, כמו מוסר, אבל זה בכלל לא נכנס בקטגוריה של ברכה. בכלל לא. כלום. לא אמר ולא כלום. כן? כן, אותו דבר. הוא מעיר הערה טובה. הוא אומר, מי שבטעות אכל לפני קידוש, שאתה משקה לפני קידוש. ובדיעבד התברר שהוא עבר על איסור גמור, שהוא אכל לפני קידוש. אין בזה יותר. במיוחד קידוש של הלילה. קידוש של היום מילא. אני הייתי אומר לו כן לברך, אבל קידוש של הלילה שהוא חמור מאוד. קידוש של היום יש כמה וכמה ספקות שאפשר להתיר בזה. אבל קידוש של הלילה שהוא חמור מאוד, בוודאי שאם ברך, שאם אכל, והוא עבר על איסור, לא יברך. זה לא יעזור. כי האכילה שלך הייתה באיסור. על אכילה של איסור לא מברכים. טוב, בואו נראה עכשיו מה אומר מרן. סימן קופצה דקבב, סעיף א'. אכל דבר איסור, אף על פי שאינו אסור אלא מדרמנן, אין מזמין עליו, ואין מברכין עליו, לא בתחילה ולא בסוף. טוב, סעיף ב', אם אכל דבר איסור במקום הסכנה, מברכים עליו. טוב, אז זה קודם כל מרן פה משנה את הכיוון, בגלל זה שזה במקום סכנה. הרופא אמר לו לאכול, אז במקום סכנה הפוך, וחי בהם, ולא שימות בהם, מצווה שהוא יאכל, ולא עושה איסור, אז צריך לברך עליו. הבית יוסף בסימן רש ד' כתב ככה, ומה שפטר מברכה, אוכל דבר איסור במקום סכנה, אין כן דעת הראש, שהרי כתב שחולה שאכל ביום הכיפורים, מברך ומזכיר של יום הכיפורים בברכת המזון. טוב, קודם כל יש שם מישהו מהראשונים שכותב שגם במקום הסכנה לא יברך. על זה כותב מרן, בית יוסף, שהראש חולק עליו. מה הראיה שהראש חולק עליו? לביא ראיה מיום הכיפורים, שהרי הרי הראש כותב להדיה, שחולה שאוכל ביום הכיפורים מברך, ולא רק שהוא מברך ברכה ראשונה או גם מברך ברכה אחרונה ברכת המזון, והוא גם אומר יעלה ויבוא. אז הנה ראיה מפורשת שצריך לברך כאשר זה מצווה לאכול, כאשר הוא חולה. אבל הבח אומר את החילוק שלך, מיד תקשיבו, תראו מה כותב הבח. ולא נעירה, אומר לו הבח לבית יוסף, וגם רבנו ירוחן מודה למה שפסק הראש, שהאוכל ביום הכיפורים מברך ברכת המזון. אלא דשני התם, דאכל היתר בשעת איסור, אבל על אכילת איסור בשעת היתר, אפילו אכלו לרפואה מפני הסכנה, אין מברך על אכילת איסור, כלל, בא הבח ואומר, אין ראיה בכלל ממה שאמר הראש. הראש הביא ראיה, הבית יוסף הביא ראיה מהראש, מעניין אכילה ביום הכיפורים. אכילה ביום הכיפורים זה לא שהאוכל אסור. האדם אסור באכילה. אומר, בכזה מקרה, כאשר זה סכנה, אני מדגיש, כאשר זה סכנה, כן מברך עליו. אבל יש הבדל אם אדם אוכל חזיר בשעת הסכנה, או חולה שאוכל ביום הכיפורים.
למה חזיר, גם בשעת הסכנה נשאר חזיר. לא יעזור כלום, חזיר זה חזיר. וחזיר מטמטם את הלב. ידוע לכולם, מה שכותב הרמב"ן, שגם מי שנאלץ לאכול חזיר מחמת חוליו, בוודאי שיש בזה עניין שמטמטם את הלב, כי זה המציאות שהקדוש ברוך הוא קבע בעולם. הסתכל באורייתא וברא עלמא. והקדוש ברוך הוא ברא וקבע לנו שחזיר הוא פסול באכילה בגלל שהוא מטמטם את הלב, כפי שידוע, הרמב"ן ידוע, בכל פרשת שמיני. אז גם חולה, סוף סוף הוא אוכל פה חפצה של איסור. איך אפשר להגיד ברוך אתה השם ולוקד למלך העולם שהכל נהיה מדברו על חזיר? מה שאין כל אוכל ביום הכיפורים. אוכל ביום הכיפורים הוא לא אסור. האוכל עצמו לא אסור. עובדה שמותר לטלטל אותו ביום הכיפורים. האדם אסור לו לאכול. אבל ברגע שהאדם הזה הוא חולה, אז בכלל לא אסור לו. הפוך, הוא עושה מצווה. אז ודאי שצריך לברך. החילוק הוא מאוד ברור. כמובן, החילוק הוא רק לגבי חולה, אני מדגיש. לגבי אדם שהוא בריא ואוכל, בשניהם לא מברך. בין ביום הכיפורים, בין כאשר האיסור בחפצה, בין כשהאיסור בגברה. אבל כאשר האדם חולה ואוכל, יש לחלק. לכן הסיכום ההלכה, אנחנו נקרא מיד מהמשך, הסיכום ההלכה ככה. מי שנאלץ לאכול דבר שהוא אסור באכילה בחפצה, מאכלות אסורות, בין איסור דרבנן, בין איסור דאורייתא, והרופא הטיל עליו לאכול את זה, אף על פי שמרן השולחן ערוך פסק בשולחן ערוך שמברך, כמו שהוא כתב בסימן סעיף ב', סימן קופצת נקבב סעיף ב', ההלכה לא ככה, ספק ברכות להקל, כך פסק חותני הרב, על פי דברי רבנו ירוחם ורביה שסברו שלא מברך גם במקום סכנה. אבל מתי לא מברך במקום סכנה? כאשר האוכל הוא עצמו חפצה של איסור, כמו חזיר, כמו גבינת עקום, כמו חלב עקום וכדומה. אבל כאשר זה אכילה ביום הכיפורים, פה כולם מודיעים שאם אדם אוכל בשעת הסכנה, כולם מודיעים שצריך לברך. כן? יש מי שמקל בזה, כן, אני אדבר על זה מיד עוד רגע. בוא נראה מה כותב המגן אברהם. מגן אברהם סימן רש ד', ואם כן הוא הדין לאוכל איסור במקום סכנה, למצווה כעביד להציל נפשו, דלא כבח שנדחק להקל. המגן אברהם כותב שגם מי שאוכל איסור במקום סכנה מותר, צריך לברך עליו. אבל למשל בברכי יוסף, תראו מה כותב בברכי יוסף. בבית יוסף כתב משום הרמה, משם הרמה שאינו מברך. וכתב מרן, נכון כי אגב למודי הרמב״ם, דברך. וכן כתב בסימן רש ד' ואין דבריו מוכרחים. בסיום דברי ברכי יוסף רואים שדעתו של ברכי יוסף שלא לברך, אפילו במקום סכנה. עכשיו המשנה ברורה בביא ומקום, מה הדין אם זה איסור דרבנן בשוגג, מה שהוא אמר קודם. שוגג, תראי, יש פה תרתי נתיבותה, גם איסור דרבנן וגם שוגג. כמו למשל, תענית. תענית זה איסור דרבנן, הוא אכל בשוגג, האם יברך או לא יברך, אז הוא מבין אם זה מחלוקת, ולא מכריע. מה הדין בשוגג אכל? ולכן אני אומר, כל הדברים האלה ספק ברכות להקל. שב ואל תעשה עדיף. כשאתה מברך, שוב אתה נכנס בספק ברכה, אתה בקום עשה אומר ברכה לבטלה. כשאתה נמנע מלברך, אתה לא עושה איסור. הפוך, אתה שב ואל תעשה עדיף. אבל בכל מקום יש בזה נידון. במשנה ברורה כותב שאם אדם אכל איסור דרבנן בשוגג, יש אומרים שיברך עליו. כן, אם בן אדם נגיד ואז אחר כך הוא פתר את זה, כאילו כביכול על משהו אחר, הוא בא לאכול עכשיו ביתר. איך הוא אוכל ביתר? אחרי הקידוש. אז ודאי שהוא צריך לברך, כי לא היה לו ברכה קודם. הוא הרי לא ברך. לא, אמרתי אולי ספק אותו. לא, אין פה ספק, הוא לא ברך. טוב, לסיכום ההלכה כמו שאמרנו, חולה מסוכן. שנאלץ לאכול דבר איסור, אם זה איסור בחפצה, בין איסור דרבנן, בין איסור דאורייתא, לא יברך. נגד מרן השולחן ערוך, ספק ברכות להקל. לעומת זאת, אם זה איסור בגברה, כמו למשל, מה זה איסור בגברה? יום הכיפורים, חולה שנאלץ לאכול ביום הכיפורים, מברך תחילה וסוף.
כן, מה אתה שואל? לא, לא מצטרף. כל מה שהוא אכל באיסור, זה מחוץ לפרשה. לא מצטרף, כן. זה גברה. כן, אבל ההבדל הוא, שכל מה שאמרתי שבגברה מועיל, זה כאשר זה במקום סכנה. אז אמרתי את הסברה הזו, שזה גברה וזה במקום סכנה. כמו למשל יום הכיפורים חולה. אבל מי ששתה לפני קידוש, שזה לא עושה, אין הסיבה של חולי נשתו. פה גם בגברה לא יברך. בסדר? הבנת את החילוק? טוב, נסתפק בזה. Thank you.